נתן? כן, אתה לא יודע להגיד. קרול. כן, נתן. יש לך אינטרנט? נותנה של צפייה, אני מסתכלתי. לוותיקים, נכון? נתן הירש. ערב טוב, צופה מכבי חיפה עולמות, אנחנו כאן באירוע מאוד מאוד מרגש. החבר'ה הוותיקים, השחקנים הוותיקים, מקבלים היום את המנויים. זאת מחווה של מועדון כדורגל מכבי חיפה, לתת להם את המנויים לעונת 2017-2018. אנחנו תכף נסובב קצת המצלמה. יש פה שמות מאוד מאוד יפים של שחקנים שבעצם עשו את מכבי חיפה. ואני מדבר החל ממנהל הקבוצה רפי אוסמו, ברוך ממן, איתן אהרוני, ציון מרילי, שלום לוי, זי ארמלי, תכף יגיע גם. באמת, אירוע מאוד מאוד מרגש, ואנחנו כאן במכבי חיפה עולמות כל כך שמחים להיות חלק מהפעילות הזאת. תכף אנחנו גם נראיין קצת את החבר'ה, נשמע את החוויות שלהם, את ההתרגשות, את החוויה ואת הכיף שלהם מהאירוע הזה. אלעד, בוא צובב קצת המצלמה, נתן קצת לתמונות לדבר. יש לנו פה נציגים באמת מכל התקופות, משנות ה-70, שנות ה-80. אילון שווגר, הבן של ישעיהו שווגר, ממי שמכיר. תרף תראו קצת משה רן, אבא של אבי רן. יחד עם ליאו רוזנטל, כרגע זה פטריסיו סייג בלחיצות ידיים כאן. פטריסיו סייג, חברים. ליאו רוזנטל, יחד עם משה רן. כולם היום מקבלים את הכבוד שמגיע להם. אסף בנדו ונציג המועדון, יחד עם רפי אוסמו, הגיעו כדי לתת כבוד לחבר'ה הוותיקים. אנחנו כרגע ניתן קצת לתמונות לדבר, אנחנו רגע לפני שהאירוע מתחיל. אנחנו נמצאים בג'ו בפארק,
זה בית קפה בר מסעדה של רפי אוסמו הקטן, גם שחקנה לשעבר של מכבי חיפה, אירוח כיד המלך, באמת אווירה יוצאת מן הכלל ללא מילים. חברים, זאת מכבי חיפה, זאת תחילתה של האימפריה, התחילה עם השחקנים שאתם תכף, חלקם אתם רואים בתמונות, חלקם אתם תראו בהמשך, גם אנחנו נדבר איתם. כרגע נכנס זי ארמלי, גדול חלוצי מכבי חיפה בכל הזמנים. כיאה לכוכב, מגיע גם מהאחרונים. רפי אוסמו, יש פה שמות ששיחקו עוד לפני שבכלל אני נולדתי, אבל בהחלט ראויים לכל הכבוד הזה. יהודה כהן, למי שמזהה. ומיודענו, איציק אהרונוביץ', גם שחקן עבר של מכבי חיפה. ג'ו הירש עם המצלמה לא מפסיק לתת בפלשים. כאמור, אנחנו בג'ו בפארק, בר מסעדה בבעלותו של רפי אוסמו הקטן. תכף אנחנו גם נדבר איתו. אירוח יוצא מן הכלל. שחקן נוסף, שחקן לשעבר שמצטרף אלינו, זה קובי בוסקילה. בינתיים אנחנו ניתן קצת לתמונות לדבר, האירוע ממש בתחילתו, האורחים מגיעים, תכף יתחיל הטקס של הענקת המנויים לעונת 2017-2018 לשחקנים הוותיקים. מיודענו, שאול סלמה ואסי אברהמי, גם שחקני עבר של מכבי חיפה. שלום שאול, שלום שאול, שלום אסי, מה קורה? כן, טוב לראות אותך. אסי אברהמי, למי שלא יודע, הוא הבן של צדוק אברהמי, ש... בעבר היה שוער המחליף של אבירן, אביו היה שוער המחליף של אבירן. גם אסי, שחקן לשעבר, בא לקבל את הכבוד הראוי. אסי היה שותף לאליפות הראשונה בקדנציה הראשונה של רוני לוי. החבר'ה פה נפגשים, זה ארגון שהוקם קצת יותר מעשור לדעתי, אני תכף נשאל את אריה ברזילאי ממקימי הארגון הזה של ותיקי מכבי חיפה, וזאת השנה השלישית ברציפות שהמועדון בעצם מכבד את שחקניו לשעבר ומעניק להם את המנויים לעונת המשחקים. איציק אהרונוביץ' עסוק ברכילות, כמו תמיד, הוא סוגר את העסקה הבאה למכבי חיפה. אנחנו עולים, אומרים שלום ללירון אסרף, לארז מאי חג'אג',
רני אלבר הגדול שלנו, שלום רני. סלם שרקיה, אלן אלן סלם, זה התקופה שלנו, תהנו חברים. מוסטפה גרבה, אלי בן בנישתי, כמו תמיד, על המשמר מארצות הברית. רני, זה התקופה שלך, אתה בטח אחרי השערות עומדים לך, זה בטוח. שפו ענק למועדון, אין ספק, באמת מחווה יוצאת מן הכלל. יאללה נודי. כן, ארז, גם איתן אהרוני איתנו. תכף אנחנו נראיין את חלקם הגדול של השחקנים לשעבר. אנחנו קצת נותנים לכם קצת לטעום מההתחלה של הערב היפה הזה. פטריסיו סייג, הזכרנו אותו בכניסה. אנחנו ממש ממש בתחילתו של האירוע. רפי אוסמו הקטן חייב להזכיר ולציין, הוא פשוט נתן פה הפקה יוצאת מן הכלל. חברים, אתם מוזמנים, מקום מדהים, זה בר מסעדה, כאן איפה שהקשרים התלויים בנשר, פשוט מקום ממש יפה. מוזמנים להגיע, אווירה נוסטלגית ופסטורלית, במקום שכולו ירוק. אני רוצה להזכיר לכולם, מכבי חיפה עולמות, אנחנו חוזרים התוכנית ירוקים ברשת ביום רביעי הקרוב בשעה 19:00 העונה השנייה. העונה יותר מתמיד, התחדשנו רק בשביל להביא לכם את איכות הצפייה ברמה הגבוהה ביותר שאפשר לראות ברשתות, בשידורי לייב. הפתעות יהיו כמובן, אבל שוב, התוכנית הראשונה, יום רביעי, 19:00, ירוקים ברשת, אבי צרפתי, אלעד חיימוביץ', רני אלבר, והפתעה שאנחנו כרגע לא נספר אותה. כמובן שמכבי חיפה עולמות נכנסה חזק בתחום השידורי לייב, ותוכניות רבות ייכנסו בהמשך, אנחנו נפרסם את כולם, חלקן כבר פורסמו. יש את התוכנית הרעיונות של רני אלבר ואלעד חיימוביץ', תוכנית ששווה, שווה, שווה לראות, עם הרבה פן, הרבה כיף. רני אלבר ואלעד חיימוביץ' עושים עבודה פנטסטית בתחום הרעיונות. תוכנית ששווה, שווה לראות. תעקבו אחרינו, יום חמישי הקרוב, שעה 19:00, תוכנית הראשונה, דורון בן דור, האורח הראשון לעונה הזאת שלהם. אנו נפרסם תוכניות נוספות, כמובן שיש את התוכנית של אלי בן בנישתי, הכל דיבורים, מחר. אלי בן בנישתי, למי שלא יודע, הוא משדר ישר מארצות הברית, תושב לוס אנג'לס,
שמונה בערב, הכל דיבורים עם אלי בן בלישתי, אתם יכולים לדבר איתו על הכל, מהכל. שלום חברים, אחד השחקנים לשעבר של מכבי חיפה, היום מנהל הקבוצה רפי אוסמו. רפי, אירוע מכובד. כן, בהחלט, ערב שהוא ראשית נוסטלגי. אני אגדיר אותו כראשית ערב נוסטלגי, ואני אקח את הדברים ואקח אותם הלאה ואומר לך ששפו לכל המארגנים של הערב הזה, מפני שמכבי חיפה לדורותיה זה פשוט מפעל חיים של כולנו. קודם כל זה שפו ענק למועדון, הבנתי שזאת השנה השלישית שהמועדון מחלק לשחקנים הוותיקים שלו את המנויים, זה משהו יפה, האם זה יהיה מסורת רפי? וכל שנה שחקן ותיק, מה, יש איזה קריטריון לקבלת המנויים? אני קודם אענה לך על העניין של השלוש שנים, עם המעבר לסמי אופר, ניתנה הזדמנות למכבי חיפה סוף כל סוף, להגשים איזשהו משהו שהיה בלתי אפשרי בקריית אליעזר, ולחלוק כבוד לכל שחקני העבר האלה, לתת להם להגיע למשחקי הקבוצה, ואני יודע שהם מגיעים, כולם מגיעים למשחקים, וזה חשוב מאוד מבחינתנו. השתדלנו לא לשים איזשהו קריטריון ששחקן כזה או אחר ייפגע, ואני אומר לך, כל פנייה אישית מטופלת, ואין תלונות מכל החברים שלי פה, ועל כך יישר כוח לקבוצה שלנו. רפי, אתה יודע, למי שלא מכיר, אולי איזה סיפור פיקנטי מהתקופה שלכם? אתה יודע, אתה נפגש היום עם, עם חבר'ה שאתה יודע, אולי לא ראית הרבה זמן. הזיכרונות צפים. יש איזה משהו ככה בשביל הצופים בבית? תראה, זה מרגש מאוד מפני שאם אני אקח פה איזושהי דוגמה אחת מיני רבים, ויש פה דורות, הרגע סיפרתי לאסף בן דוב שמוני אדלר נכנס, אז לחשוב, מוני אדלר, שחקן שנות ה-60 וה-70, ואני עוד הספקתי לשחק איתו בשנתיים האחרונות שלו, אז אני אקח את מוני אדלר ואני אתן לכם דוגמה. בזמנו בקריית אליעזר, בתקופה הזאת של סוף שנות ה-70, שאני עליתי לקבוצה הבוגרת, היו שתי מקלחות בקריית אליעזר. ובסיום האימון, זה לא כמו שיש היום דשא והכל בסדר, היית משחק בבוץ, והיית חוזר בחורף אחרי אימון, מלא כולך בבוץ, שטוף במים, ורוצה להתקלח, והיו שתי מקלחות. אחת הייתה של מוני אדלר, שהיה עומד מתחת למים, עד שהמים החמים נגמרים, ורק אז אפשר היה להיכנס להתקלח, לחשוב על זה ברמות של היום. זה, שמע, כיף להיזכר בדברים האלה. אתה יודע, אתה מדבר על התקופות, ואני, האמת היא, אני על חלק די נכבד בו מהשחקנים, אני גדלתי. ויצא לי ככה לדבר לפני שכולם הגיעו, שאני הייתי מחכה איזה שעה, שעה וחצי, עד שהייתם יוצאים, כדי לבוא להצטלם. היום זה יותר קל, היום המועדון גם יותר פתוח. איך אתה יכול להשוות בין התקופה של אז להיום? זה היה אחרת, אבל אני אומר לך, כאיש תקשורת לשעבר, בסדר? ומהנקודה הזאת אני מדבר אליך. אני אומר, טוב שזה כך היום, מפני שכשאתה משתף את התקשורת, כשאתה מקרב את הקהל, דרככם, כמובן, ביום-יום, בזמינות הזאת, שהסיפור הזה עכשיו שאנחנו יושבים ומספרים עליו, יעלה בעוד כמה דקות באתר או בצורה ישירה, בטח זה ישיר. שמע, זה הדבר הכי גדול שיכול להיות. יש פה, אני רוצה להגיד לך, שחקנים הרבה יותר גדולים ממני, אני מוכן להמליץ לך אחד-אחד, כולם כאחד, בלי שמות, יוצאים מן הכלל. קח את המיקרופון אליהם, יש להם סיפורים מדהימים. רפי, עליך אנחנו לא, קודם כל אנחנו בחרנו אותך כמרואיין הראשון, גם כנציג המועדון, ובמיוחד הרבה בגלל היותך שחקן עבר שזכה באליפות הראשונה, השנייה ובעונת הדאבל. אתה יודע, אני גם רואה פה ילדים של שחקני עבר, אם זה אילון שווגר, הבן של אסי אברהמי, אתה יודע, זה סוג של דורות, זה ממש יפה. כן, בהחלט, זה דבר יפה ששחקן כדורגל שהבן שלו עובר לקבוצה בוגרת והוא חלק מהדור הנוסף הזה שבתוך מכבי חיפה. יחד עם זאת אני רוצה להגיד לך, זה יפה, הכל טוב, אבל אנחנו כולנו, מכבי חיפה לא שוכחת אף אחד.
רק להגיד לך שאז, בתקופה שלי, שחקנים, וזה גרש גורן הרגע סיפר לי, הוא המאמן שאלה אותי מהנערים, מנערים א' לנוער, הייתי אז ילד בגיל 14 וחצי, לקבוצה הבוגרת עליתי בגיל 16 וארבעה חודשים. זה בלתי נתפס היום, החיים הם אחרים, הבגרות של השחקנים הצעירים האלה היא שונה לגמרי, ואני אומר לך, למכבי חיפה, היו שחקנים טובים, יש שחקנים מצוינים, ויהיו בעתיד גם הרבה יותר טובים. אינשאללה, רפי, קודם כל שיהיה לכם המון בהצלחה בעונה הזאת, מה שאתם עושים, שפו ענק, תמשיכו, אנחנו מאחוריכם. תודה, תודה רפי. רפי אוסמו, תמיד כיף גדול לראיין, תמיד. שחקן נוסף שמצטרף, אלירן אלקיים. רני, אתה שואל על ירון גיבול, אבל ירון גיבול גר וחי בארצות הברית, נפצר ממנו להגיע כמובן, אבל בהחלט כבוד, כבוד, כבוד. שלום לעמית אפללו, שלום ליונתן דנינו הגדול. זידן, שלום גם לך, כיף שאתה איתנו. אושרי פרץ, מה קורה? לירן אלזסר, הלו, לירן חולצה אפורה, גם איתנו. הלו, גרי, גרי קגלמאכר, היי. How are you, גרי? שלום וערב טוב גם למורנו מריה. שלומי טורק, מיקי דסה, שלום גם לך מיקי. הרבה לא יודעים אבל אתה גם היית מנהל במכבי חיפה, אז חבל שאתה לא איתנו מיקי. ליאור רוזנטל פה לוחש לי באוזן, דש חם חם מיקי. תכף נביא עוד קצת מרואיינים לפה. את מי הייתם רוצים שנראיין? זרקו שמות.
שנות ה-80, שנות ה-90. איפה הצלע השלישית? הנשיא חסר. רני, במיוחד בשבילך, קובי בוסקילה. הנה קובי בוסקילה. רני, אח שלי היקר, איפה אתה? הצלע השלישית חסרה פה. תאמין לי, אתם שלישייה מוצלחת. אח שלי, אתה חסר פה. מפה אני מוסר לך דש ואוהב אותך הכי בעולם.
חברים, תכף האירוע מתחיל. אריה ברזילאי, האיש שבעצם עומד מאחורי כל הארגון הזה שנקרא הוותיקים של מכבי חיפה. אברהם אינצ'ל. אברהם מנצ'ל, אחד מהשחקנים הגדולים שהיו למכבי חיפה. שלום גם לך, יוסי איזן. צמרמורת אצלך, אני מבין עכשיו, במדד של 100% צמרמורת, יוסי. למי שמזהה, ראש הזהב, משה סלקטר. איזה דורות, רפי אוסמו, אברהם מנצ'ל, וואו. כמה שאתה צודק, רני, כמה שאתה צודק. כבר מתחילים. אברהם מנצ'ל הוא נשיא הכבוד של קבוצת הוותיקים. אני לראשונה כשהגעתי לכאן חשבתי ש... עכשיו עובד? יופי. אז שוב פעם ערב טוב ידידיי, מי שכבר הימים כשהתקרבתי לכאן וראיתי את המספר הרב, ממש התרגשתי וחשבתי שאנחנו נמצאים באיזשהו מבצע של בחירות או משהו כזה, אבל זה מחמם את הלב לראות כמות כזאת גדולה של אנשים.
העמותה שלנו, שלמעשה נוסדה לפני כמה זמן, ואחד ממטרותיה היא הנושא של הכרטיסים בנושאים אחרים שאנחנו מטפלים בהם. הערב הזה מוקדש לנושא הענקת הכרטיסים המנויים על ידי המועדון, ובהזדמנות זאת אני רוצה בהחלט קודם כל להודות למועדון מכבי חיפה ולמנכ״ל שלה. אני גם רוצה לברך את רפי אוסמו לקראת העונה החדשה. אני עוד לא ראיתי את הקבוצה, אמרתי לו אני קצת מפונק, אחרי שנראה אותם פעם ראשונה נראה בדיוק מה הם קנו השנה. אני מקווה שלא חתולים בשק. בכל מקרה אני בהחלט רוצה לנצל את הבמה ולאחל לכם, לאחל לנו, כי המועדון זה מכבי חיפה וזה גם אנחנו, אני רוצה לאחל לכם עונה מוצלחת, ואני מקווה שתשיגו את המטרה שלכם. תמסור את זה ליושב ראש מטעמנו. הנושא שלשמו אנחנו התאספנו כאן הוא רק אחד מהנושאים, ואני מקווה שלאור ההיענות הרבה של כל החברים שלנו אנחנו נוכל להרחיב את הפעילות שלנו ולהגיע להישגים, הרבה הישגים, ולהרבה נושאים שאנחנו משתדלים לטפל ולבצע אותם. אני שוב רוצה להודות לכולם על זה שבאתם. אני רוצה שוב גם לסיים ולהודות לאגודה על השיתוף פעולה, על על כל הנושאים שהם משתפים פעולה איתנו, ואני מקווה שאנחנו נמשיך ונפעל במשותף בהצלחה. תודה לכולכם. אסף, בבקשה. אני לא מהדברנים הגדולים, אז אני בכמה מילים. זה כבוד גדול להיות פה, זה התרגשות גדולה, אני מצטרף להתרגשות של מנצ'ל שיצא לי לפגוש כמה פעמים, איש ענק. יושבים פה אנשים, שחקנים ואנשים שהם, אין מועדון ואתם, יש מועדון. זה גוף אחד, זה חשיבה אחת, גם בהצלחות, גם בכישלונות, כולם פה עברו גם וגם. אני יכול להבטיח לכם ש... ה-DNA והרוח של המועדון זה מה שנמצא כאן. והתפקיד שלי, של המועדון, ובטח של רפי, שאני חושב שהוא מוליך מצוין לעניין הזה, זה להוליך את התשוקה שיש פה, את רוח הלחימה שיש פה, את הכישרון שיש פה, גם לדור הצעיר שעולה, גם לשחקנים שאנחנו רוכשים, שאני מקווה שהם לא חתול בשק, הם וואלה חתיכת חתול יקר, אבל, ואני מאוד מקווה שתהיה לנו בעיקר עונה מוצלחת, מענה, שנהנה מכדורגל. אני יודע שסבלנו כולנו בשנים האחרונות, אנחנו לא עצמנו עיניים, הסתכלנו לאמת בלבן של העיניים, ואני מקווה שעשינו את השינויים הנכונים. אני שמח לראות אנשים בבריאות טובה, אני מאחל לכולם, קודם כל בריאות, הנאה, כל שבועיים אצלנו במגרש שתבואו ותהנו, לראות אתכם ביציע, זה כבוד גדול, זה תענוג גדול, ובהצלחה לכולנו. קודם כל אני רוצה להגיד מזל טוב לשים שונידו, היום יש לו יום הולדת. עודד בלוש. עכשיו לגבי למה שאנחנו התכנסנו, מנצ'ל ואני ישבנו עם אסף לפני שנכנס לתפקיד לפני שנה. לפני שנה, בדיוק לפני שאסף נכנס לתפקיד בתור מנכ״ל, מנצ'ל ואני ישבנו איתו, וכמה דברים מה שאני רוצה להגיד לאסף. אתה רואה פה את כל הדורות ואת כל האנשים, כל ה30,000 אוהדים שמגיעים, ובטח עוד עשרות אלפים, לא מאות אלפים בבית, זה אבא שהביא בן, ובן שהביא נכד. הנכס הכי גדול של אגודה, ככה אני חושב, זה האוהדים. עכשיו, יש פה טונות, כמה שאתה רואה פה אנשים נחמדים, יש פה טונות של טונות של טונות של טונות של פרסטיג'ה, של אגו, לא פחות מה שעכשיו, לדעתי בהרבה יותר. המטרה שאנחנו פה, קודם כל, העמותה שקמה,
קם רק בשביל אולי שני דברים עיקריים. א', באמת, לבריאות טובה. והדבר השני, מה שאני דיברתי איתך, ואני מנסה לחזק היום, השחקנים, אני קודם כל, תמיד אני אומר תודה לאל, אף פעם לא עבדתי יום אחד בחיים שלי בשביל מישהו. עבדתי בשביל עצמי, גם עלי בגיל צעיר כרטיס ביד. יש שחקנים ותיקים שחלקם לא פה, בגלל שהם עובדים שעות נוספות. יש חלק מהשחקנים שקשה להם לגמור את החודש, לא הרבה. השיתוף פעולה שאני מתפלל לה, ואברה, מורי רבי, אומר לי שאני חולם, ואמן לי, אני עם שתי רגליים טובות על הקרקע. אני מצפה שנעשה ונשב, אני עדיין מחכים לישיבה שנעשה עם שחר, שאני אישית לא מכיר אותו, ואיתך מה שאז דיברנו. יש אפשרות, לא חס וחלילה שאנחנו צריכים עם מכבי חיפה דבר, לא גרביים ולא חס וחלילה דברים, אנחנו מסתדרים. אבל אני חושב, ובזה אני רוצה להדגיש את זה, כמו שמאמצים חייל בודד, שההורים שלו בארצות הברית או בדרום אמריקה, אני מתפלל היום שאותם מינויי יהלום או זהב, שננסח להם משהו ביחד, ואולי הם יוכלו לאמץ שחקן או שניים, אפילו גם 5% או 10% מתוך 200, אם הם יעזרו לחמישה, 10 שחקנים, זה מאוד מאוד יעזור, שבגלל האגו, שחקנים לא יבואו. שחקנים לא יבואו ויבקשו עזרה. אנחנו בפנים, אנחנו יודעים, מנצ'ל ואני, אנחנו יודעים, וזו הבקשה הגדולה שלי בערב. אתה רואה פה את האנשים, יש פה שמות, שוב, מנצ'ל בשבילי זה יותר מחודרו ויותר מסטלמך. יש פה את הדור השני שעשו את כל הדברים, ובטח השחקנים פה של מאות משחקים. הם לא יבואו לאגודה, גם הם יבואו לפה כדי לקבל מנוי. אתה לא היית פה, שעוד נדבר בשנים הקודמות, בגלל הפרסטיג' הם לא יבואו, תן לי מנוי או תן לי משהו. ואתה מכיר אותי קצת, אני קצת חוצפן, ואני אגיד לך, זה כבוד גדול לאגודה שהם נותנים את המינויים. אבל כבוד לא פחות שהשחקנים הוותיקים גם מגיעים למשחקי עבר. עכשיו, מעבר לבקשה שמעת לך לאמץ, אם אפשר להגיע לאמץ כמה שחקנים שבאמת זקוקים לעזרה, אני חושב לעבודה, לבריאות, אני חושב גם שבאירועים כמו הרמת כוסית בראש השנה, אם בקבוצה גם יבואו כמה עשרות שחקני עבר, כמו שאם אתה זורא במשחק לזכרו של אבירן, שהגיעו השחקנים, פתאום רואים את משה רן, רואים את כל השחקנים הוותיקים שמשחקים, זה נותן משהו, זה יחלחל בהם. והראשון שאיתי ביחד גם באותה דעה זה רפי אוסמו, שאני אמרתי לך, זה הרכש הכי טוב שעשיתם. שרפי במערכת, ואני לא רוצה פשוט להרחיב, אני יודע שאתה ממהר, אבל זה המסר. לסיום, תודה רבה שבאת. זה פעם ראשונה שמנכ״ל של מכבי חיפה, מכל המנכ״לים שהיו, שהגיעו והיו איתנו, ואנחנו גם התרשמנו אז שאני תשאל את אברהם, שדיברת איתנו כמו אחרון האוהדים, רק אני מבקש איזה המשכיות, רק בריאות לכולם. חבר'ה, משהו קטן. אני שייך לדור שמאיתנו הסתלק בצעריו, חבר יקר, בטח שלי. אז אני מנצל את ההזדמנות ורוצה שאסף ייתן את המנוי, לפחות הראשון פה במעמד הזה, למשה רן. משה, תודה. זהו, יאללה, תשימו. כן, תביא. תקרא לשימשון. רגע, יש לנו. שימשון, בוא רגע. יאללה, שרית, נו. בוא, שימשון. שימשון.
מזל טוב לשמשון. עד 120. איזה אירוע, איזה אירוע מרגש. חברים, צמרמורת. רועי תלמי, רפי אוסמו הקטן, גבר שבגברים. את הבחור הזה אתם מכירים? ראש הזהב, משה סלקטר, חברים. המלך. האיש האחראי לשער של האליפות הראשונה. איזה ראש, איזה ראש היה למשה. סוג של שולחן האליפות הראשונה, חלק מהם לפחות, ברוך ממן, איתן אהרוני, רובן אלד וזי ארמני, האנשים שעשו לנו את האליפות הראשונה. ברוך, אולי...
תביא לי רגע, אני אדבר. תראה, אתם צורים טוב? חבר'ה, אני רוצה רגע ברשותכם. בסדר, אנחנו בשידור לייב ברשת של מכבי חיפה, של כל האוהדים. רשת של איזה 80,000 אוהדים. זהו, אה? בתקופה שלכם 80,000, 80,000, זה, חביבי. קהל, על מה אתה מדבר? ליגה שנייה? אנחנו יותר מביאים קהל מהפועל חיפה בליגה שנייה. איתן, כמה מילים, אירוע מאוד מרגש. בהקשר למה? ותיקים, נפגשים, המועדון מכבד אתכם. שיתנו מנויים ליציע הזהב, לא לכסף. ברוך, עדיין, עזוב, עדיין, זה אירוע מאוד מרגש, צריך להגיד שפו, אל תהיו. אנחנו שמחים לראות ולראות, יש פה המון חברים, המון היסטוריה, וזה הדבר הכי יפה, וגם הפוקאצ'ה. משהו קצת מההיסטוריה, איתן, אתה יודע, לראות פה, ברוך הזכיר את זה, לראות קצת את החבר'ה ששיחקת איתם, הייתם שותפים, אליפות ראשונה, שנייה, חבר'ה שעלו איתכם מהנוער, מה זה עושה לנו היום כשאנחנו נפגשים כאן כולם? מה, זה היסטוריה, זה מחזיר אותך לאחור, כמובן, אנחנו נהנים לראות ולהיפגש, מעלים זיכרונות, יש פה דברים שאנחנו מעלים, שאתם לא תבינו על מה אנחנו מדברים, למה ובאיזה הקשר, אבל זה כיף, זו חוויה חד פעמית, ואנחנו נהנים מכל רגע. איזה סיפור פיקנטרי ככה אתה יכול לספר לצופים בבית מהתקופה שלכם, שנות ה-80, האליפות הראשונה? הכל היה פיקנטרי, כאילו בגדול כל רגע, כל מהלך, כל משחק, כל דבר שהוביל לאליפות הראשונה, זה היה דבר היסטורי, כמו שאומרים, ונהננו מכל רגע. לאחר מכן, האליפות השנייה כמובן שחזקה את זה, וזה היה כיף. גם הקהל, גם אנשים שלא הבינו מאיפה זה בא, שפתאום חיפה עלתה ושלטה בכדורגל הישראלי, וזה היה דבר יוצא דופן בתקופה היא. אתה יודע, כשאנחנו רואים היום את הפאר של מכבי חיפה, אם זה סמי אופר האצטדיון, ואם אני לוקח אתכם אחורה, בתקופה שלכם, מגרש כדורגל, זה... אתה יודע, באליפות הראשונה במשחק האחרון, צבעתם את הדשא, רובד. כן, נכון. אני חושב שזה שנות אור. והלוואי, אני אגיד לך, שאלת את איתן פיקנטרי, אני אגיד לך את האמת, אני רואה פה שחקנים, ואני רואה את השחקנים של היום, ובאמת בלי לזלזל. מה שיושב פה היום, הלוואי שזה היה חצי מהרמה. כן, אבל זו תקופה אחרת, אי אפשר לשוות. שמע, אנחנו יושבים שנים במגרש, ומתאכזבים שנה אחרי שנה, ומאוד רוצים שהקבוצה תצליח, אבל הרמה של השחקנים היא מאוד מאוד שונה ממה שהיה לפני הרבה שנים. היום מה שאתם רואים בקבוצה, אתם נהנים ממה שקורה שם, איתן? יש רגעים שנהנים, יש רגעים שלא נהנים. אנחנו כל הזמן מצפים ומקווים כל משחק, כל אימון אני במגרש. אני נוסע לכפר גלים פעמיים בשבוע לראות אימונים. רגע, הפכת להיות סקאוט של מכבי חיפה? לא, ממש לא. אני נהנה לראות את השחקנים מתאמנים, נהנה לראות אותם משחקים. אני גם מקווה מאוד שהם ייתנו לנו להתגאות בהם בעונה הזאת. עושה רושם אבל שהשנה מכבי חיפה באמת תרוץ חזק, או שזה רק, אתה יודע, למראית עין. תשמע, יש לנו את המבחן, המבחן האמיתי זה החודש הראשון בליגה. אני מקווה שיעברו את המבחן הזה, ולאחר מכן הדרך היא דרך המלך סלולה לפניהם, כמובן. אתה אומר בעצם, איתן, פתיחה טובה של מכבי חיפה, בעצם זה השליך על כל העונה. פתיחה טובה נותנת פוש לכל העונה, פתיחה טובה גם מרימה את המורל, גם נותנת יותר ביטחון לשחקנים, וכמובן שהקהל דוחף יותר. ברוך, אתה נראה קצת מאופק, בוא תספר לנו קצת, ברוך, מה, אתה היית אחד השחקנים באמת הקלאסיים שהיו בכדורגל הישראלי. בוא, תתקרב קצת שיגיע רק המיקרופון, בוא, אל תתבייש. אין מה לראות,
לא היה מה לראות ארבע שנים. אני מקווה שהשנה יהיה מה לראות, ואם לא, אז נחרב הכל ונתחיל מחדש. מה נראה לך? מה התחושת בטן שלך אחרי שאתה רואה מה שקרה במכבי חיפה הקיץ הזה? עשו שינויים, אי אפשר להגיד שלא. עכשיו אני רואה אותו, יש לי כאב בטן. עזוב, נו! זי, אתה קצת בשקט היום, אבל אתה אחד מה... אתה קצת בשקט, אל תעשה לי פרצוף שלו! זי, איך זה? אלירן, אלירן חולצה אפורה תמיד חייב לדפוק לנו את השידור, אבל בסדר, אנחנו נסלח לו. עזב, הוא לא... זי, איך זה באירוע כזה לראות כל החבר'ה... תשמע, זה ההיסטוריה של מכבי חיפה בעצם, זה ההישגים הגדולים של כל השחקנים בעצם, בכל התקופות, בכל השנים. ולפי דעתי זה מרגש מאוד, זה לפגוש את השחקנים בתקופה שלי, את השחקנים של העבר, את השחקני העתיד. ולפי דעתי, אני חושב שזה רגע מרגש מאוד, באמת זה רגע מרגש, אחרת לא הייתי בא. זה ברור, אתה יודע, זי, אנחנו רואים את מכבי חיפה של תחילת העונה, קצת משחקי גביע טוטו, מה התחושות לפני תחילת העונה? תשמע, אני חושב שעשו את כל ההכנות לפי דעתי, וכמו שאמר איתן עכשיו, יש לנו חודש של משחקי ליגה, וזה צריך לקבוע למכבי חיפה בעצם את הדרך, הדרך האמיתית. אם מכבי חיפה מסוגלת לנצח את בני יהודה ולנצח את באר שבע ולהביא כמה שיותר נקודות בחודש אחד, לפי דעתי מכבי חיפה תהיה על דרך המלך, אבל זה עבודה קשה, זה עבודה של לקחת זמן, וזה... באמת, בוא נקווה שהימים השחורים עברו כבר. אתה יודע, אומרים שבע שנים רעות, נכנסנו לשנה השביעית. מה זה אומר? תשמע, בכדורגל אי אפשר לדעת. בכדורגל אי אפשר לדעת. הכל יכול להשתנות, הכל יכול להתהפך. ולפי דעתי... שיבואו ללמוד מהחלוץ הזה. איזה צנוע היה זי, ברוך, איזה צנוע? 800 ולא 800 ולא 900. אבל זה זמנים אחרים, ברוך. איזה זמנים, גם היום הוא יותר טוב מחצי מהחלוצים. זי, זי, מכבי חיפה, רגע, אלירן. אני רוצה לשאול אתכם באופן שאלה כללית. מכבי חיפה... אמרת השנה שביעית. שבע, אצל היהודים זה מזל טוב. אומרים שבע, כל מי שאוכל דג, ביום דג ניצל מדג. כל מה שקשור לשבע הוא טוב. השנה השביעית תהיה טובה למכבי חיפה. בעזרת השם. עם תחושות כאלה, מי אנחנו שנתווכח? אבל אתה יודע מה, אני רוצה רגע, אני... רגע, לפני האוכל, ברוך, מה, אתה מציס פה את האווירה, ברוך, רגע. של... הוא צריך לשבת ביציע ג'ימל. עם הקופים הוא צריך לשבת. סלקטה לא רוצה לדבר, הוא עזוב אותך. חבר'ה. רגע, רגע, בוא תספר, תספר. לא קשור. חבר'ה, תודה. כן, הנה, יהודה כהן. בתקופה של מנסל, שלחו את ציון ביטון לחפש את גבי אבסלם, אבו קראט ומיקי ולשיטרית. איפה הם נמצאים? אמרו, תחפשו איפה יהודה כהן נמצא, או נמצאים. שלחו את ציון ביטון למרטף. בקיצור, ציון בא, באמת, הם לא באו, הם הלכו, הם היו בבית באותו שבוע, כיוון שהיה להם משחק באמצע השבוע. ציון בא והתחיל לחפש אותם, הוא חשד שהם מתחבאים באיזה מקום, הוא ישב לידי, באותו יום יצא על ארבע מאותו מקום, הוא אמר להם, הכל היה בסדר, לא ראיתי אף אחד. איי, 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 איזה סיפורים. חבר'ה, אני רוצה עוד שחקן של מכבי חיפה. רגע, רגע, שאול, אל תגיד לי, שאול, אתה קצת ספר לאוהדים שלא מכירים, איזה תקופה אתה, שאול? אני מהתקופה של האליפות הראשונה של הנוער, קבוצה שזכתה פעם ראשונה בנוער מזה שנים, קבוצה חזקה מאוד שהייתה, וחבל, זה היה יסודות לאליפות הראשונה אחרי כמה שנים. הייתה תקופה אחרת, לא היה שחקן רכש, כולם עלו מקבוצת הנוער, וככה צריך להיות גם היום לדעתי. לא סתם משקיעים בנוער שמספר אחד, כמעט ואין שחקנים היום בנוער. למה זה קורה אבל? מכבי חיפה בנוער נחשבת למחלקה הטובה ביותר בארץ. אין סבלנות, אין סבלנות, פשוט מאוד שחקנים צעירים שעולים, רוצים ישר אליפות, רוצים ישר גביע, לדעתי צריך קצת סבלנות, יש הרבה שחקנים כישרונים שאני עוקב אחרי הנוער במשחקי יום שבת, יש גם שחקנים כישרונים מאוד, רק קצת...
בריק, שהיום דרך אגב הושל למכבי פתח תקווה. למה זה לא מתחבר בקבוצה הבוגרת? כנראה הלחץ. הלחץ כבד מאוד, כי 30 אלף צופים רוצים תוצאות עכשיו ומיד. לדעתי כל שחקן צריך להתחשל, צריך להיות שלט טוב, ולתת לשחקנים הצעירים להתחשל, ולאט לאט יפיקו את התוצאות. כמו תיקח דוגמה הכי טובה, עם תומר חמד, שגם היה צריך לראות בשדות זרים, בסוף היה שחקן מוביל, שיחק בספרד, שיחק באנגליה, שחקן נבחרת, הלוואי ועלינו היום כזה שחקן. אתה מאמין שמכבי חיפה השנה כן יכולה לחזור למאבק האליפות? כולנו מקווים. התחושות בטן שלך, אחרי מה שאתה רואה שקורה בקיץ האחרון ומכבי חיפה עברה, מהפכה. אני חושב שהביאו שחקני רכש טובים, וזה צריך להתחבר. אני גם מאמין במאמן, את גיא, במקרה שאני מכיר אותו, הוא עשה את קורס מאמנים, הוא מאמן מצוין, אני מקווה שזה יתפוס השנה. מקווה. מה האימור שלך למכבי חיפה השנה? איזה מקום? 1-3. וואו, האמת היא זה גם האימור שלי. שאול, תודה, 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 תהנו מהערב, מגיע לכם. מי שמזהה, בוסקילה, אלקיים, פטריסיו סייג ורפי כהן, הארנבת, למי שלא יודע. תן להם סיים לאכול ונדבר איתם קצת. בהחלט שחקנים שהיו שותפים לאליפויות הגדולות של מכבי חיפה. אהלן אביעד קופינס. רני, הגיע, אל תדאג. תכף, ניתן לו לסיים לאכול קודם. שלום לארנבת. הלאה, ערב טוב. מה שלומך, רפי? בסדר גמור. אירוע בהחלט מרגש היום, רפי. המועדון זוכר אתכם. כן, בהחלט. שמח להיות פה. אני חושב שזה צעד מבורך, והלוואי וזה יימשך, ונעשה את זה מן מינה כזה כל שנה. אתה יודע, אני רואה פה הרבה דורות של מכבי חיפה, שחקנים באמת שהביאו אליפויות, זכו בתארים. אתה גם חלק מאחת הקבוצות הגדולות שהייתה למכבי חיפה בעונה של הצ'מפיונס. קצת חוויות מאותה עונה.
קודם כל זה היה, זאת הייתה פעם ראשונה שקבוצה השתתפה במפעל הזה. זה משהו שילך איתי כל החיים, זו הייתה חוויה אדירה. המפעל הזה הוא משהו, צריך לחוות אותו בשביל לדעת איזה עוצמות יש שם, איזה ארגון אדיר זה. אני שמח שהייתי שותף לאחד מהקבוצות הטובות האלה שהיו, ואני מקווה שיהיו עוד שנים שנגיע עוד הפעם. מאפי, אל תצטנע, אבל אתה יודע, לא הרבה שחקנים זוכים לתת גול באולד טראפורד, אתה עשית את זה. ספר קצת על התחושה של אחרי. האמת היא שהפסדנו אותו באותו משחק, אז זה היה קצת שמחה מעולה בעצם, אבל בדיעבד היום, כשאני מסתכל אחורה ואנשים נוטים להזכיר לי רק את השער הזה באולד טראפורד, אז זה משמח אותי, זה משהו שהולך איתי וזה עוד חוויה מזכרת. זה מזכרת גדולה, אין ספק, רפי. אתה יודע, אם אני רוצה קצת להשוות בתקופה שלך, אתה עוד נהנית מהתקופה הזוהרת. משהו להשוואה לתקופה של היום, כשאתה רואה את כל הפאר של סמי אופר, 30 אלף אוהדים, כל משחק. אמנם גם בתקופה שלך, קריית אליעזר היה מפוצץ, אבל זה דברים אחרים מה שאנחנו רואים היום בסמי אופר. איך אתה יכול להשוות בין שני התקופות, רפי? אני לא חושב שצריך להשוות. גם בתקופה שלנו היה פאר והיה תנאים מקסימליים להצליח. אני חושב שאתה צודק, האצטדיון בסמי אופר עושה את שלו, נותן אווירה, קהל העצום שמגיע, משטח, האצטדיון ברמה האירופאית לכל דבר. אני מקווה ששנים, השנה כבר ושנים הבאות, אנחנו נצעד קדימה. אתה יודע, כשאתה רואה את מכבי חיפה היום, מה התחושות לקראת פתיחת העונה? אתה יודע, השבוע הבא נפתח את הליגה, מה התחושות, רפי? עשו מהפכה השנה גם. אני כל שנה בא עם תחושות טובות. אני חושב שזה מועדון מספר אחת בארץ. אני עדיין עובד במועדון במחלקת הנוער. ימים יגידו, ואנחנו נחזור לצמרת הישראלי ונוביל אותה במשך הרבה שנים. אתה יודע, הזכרת שאתה עובד במועדון במחלקת נוער. הייתי רוצה קצת לגעת בנקודה שדי כואבת לקהל, שחקני הנוער. שעולים לבוגרים ומשהו שם נתקע בדרך. מה אתה יכול להסביר על דבר כזה? אני לא חושב שמשהו נתקע. אני חושב שיש הרבה שחקנים מוכשרים. אני כבר 5 שנים במחלקה, ויש שחקנים מוכשרים שאני חושב שאפילו יותר מוכשרים ממה שהיינו אנחנו בזמנו. פשוט המעבר הזה, הקפיצה מגיל נוער לבוגרים, זה צורך סוג של אופי מיוחד והתחשלות. אני עברתי את המסלול בצורה עקיפה, באתי מבחוץ למכבי חיפה, אז היה לי יותר קל להשתלב, אבל אני כבר רואה ששחקנים השתלבו גם שנה שעברה, אם זה אוהד בזנתי וגם השנה. ראיתי כבר בשבת האחרונה שאבו פני וולבלום. אתה באמת מאמין שהם השתלבו בהרכב, ייתנו את הטון העונה במכבי חיפה? כי תראה, רכשו פה שחקנים במאות אלפי יורו. כן, כל הזמן רוכשים וכל הזמן יוזרים. אני חושב ששחקן טוב הוא מקומו לשחק. עוד הפעם, זה שילוב של כמה דברים, של אופי, של תשוקה וגם מזל, של להיות ברגע הנכון, בזמן הנכון, לתת את התפוקה שמצפים ממך. וזהו. רפי, תודה רבה רבה לך. היה לי הכבוד. תודה לכם. תהנה מהערב, רפי. יושב פה, אני רוצה רגע לעבור, אילון שווגר, אולי הוא לא יודע, אולי הוא שכח, אבל הוא היה איתי בטירונות. אתה זוכר? לא. היינו בביסלח, אם אתה זוכר. בביסלח. אתה זוכר? זוכר. עכשיו סתכל ותגיד אם אתה מוכר. מוכר, אבל לא משם. לא משם, אוקיי. מה נשמע, אילון? בסדר גמור. איזה מחלקה הייתה אחת? לא זוכר מחלקה, זה כבר שאלה קשה, אבל היינו יחד. היית לנו אחד, שמעון זרן, אם אתה זוכר. שמעון זרן, מיפו. אין, אז אתה זוכר. אני עוד אשלח התמונה שלנו, אנחנו מצולמים, תמונה מאוד יפה. קצת על האירוע היום, אילון. אירוע מאוד מכובד, יפה מאוד. כל הרעיון הזה של עמותת ותיקים, שמצליחים ליצור 4 דורות של שחקני עבר ביחד, דבר מאוד מבורך. מאוד מבורך ויפה שמנכ״ל של אגודה כמו מכבי חיפה, עם המנהל שלה, שהוא גם שחקן עבר, מגיעים, נותנים נוכחות, מברכים את השחקנים, ואנחנו יכולים לברך אותם שלהם בזו ההזדמנות, שבאמת תהיה עונה מוצלחת, יותר טובה מהשנים האחרונות,
עם כל מה שעושים, מגיע לחיפה באמת להיות הקבוצה המובילה בישראל ולתת פייט לבאר שבע ולמכבי תל אביב השנה. אנחנו לא מלחיצים, אנחנו נותנים לה... בכלל לא. לא, נותנים למערכת לעשות את הזמן שלה, אבל השאיפה שלנו שכאוהדי הקבוצה קודם כל, לפני שהיינו שחקני עבר, לראות אותה מצליחה, אנחנו, אתה יודע, באש ובמים, בטוב ובלא טוב, אנחנו באים לראות את הקבוצה, שהיא לא מצליחה, אנחנו כואבים, שהיא מצליחה, אנחנו שמחים כמו כולם, ואנחנו רוצים לראות את האגודה הזאת מצליחה, והיא באמת אגודה מובילה במחלקות נוער, בכל ההתנהלות שלה, וגם בהשקעה הכספית, ואנחנו מאמינים שחיפה תהיה השנה, בעזרת השם, ככה שוב בצמרת, ייתן פייט. אתה באמת מאמין שמכבי חיפה מסוגלת להתמודד עם הפועל באר שבע? תראה, באר שבע עשתה שינוי, אבל באר שבע באה מלמטה ועשתה שינוי גדול, ותראה איפה היא נמצאת היום. כן, אבל הרבה שוכחים שבאר שבע כמעט עשור לקח לה כדי להגיע ולהיות אלופה. הם כמעט ירדו ליגה. נכון. וחיפה הייתה במשך עשור השליטה היחידה. ואתה יודע, לפעמים זה גל, קצת עולים, קצת יורדים, צריך לעלות שוב, אבל חיפה עדיין כל שנה היא קבוצה בעלת האמצעים מהגבוהים בליגה, ויש שחקנים טובים, יש מחלקת נוער טובה, יש קהל מועדים הכי גדול בישראל, יסלחו לי באר שבע מכבי תל אביב, אבל להביא 40 אלף צופים, זה רק בחיפה עושים את זה. וחיפה יכולה לעשות את זה בגדול. כמובן צריך להוריד את הציפיות לפעמים ככה ולתת להם לבנות, כי בשנים האחרונות הייתה הרגשה שקודם רצו להשיג את המטרה ולא בנו, ובגלל זה הרבה שחקנים הביאו ולא הצליחו למרות הסכומים הגבוהים שהשקיעו. יש הרגשה שהשנה הבינו, כולם עם הרגליים על הקרקע והכל התנהל לאט עם סדר, ואנחנו מאמינים במערכת, באגודה, כאוהדים קודם כל. מה האימור שלך לעונה הקרובה, מכבי חיפה? איפה יציים את העונה? לפחות מקום שלישי, ויש לי תחושה שהיא תיתן מאבק טוב בהמשך הליגה לקבוצות הגדולות. עם כל זה שהן קצת יותר מוכנות, יותר פשלות בגלל המאבקים שלהן בשנתיים האחרונות בליגה האירופית, אבל חיפה לדעתי השנה יכולה בהחלט, לפחות המקום השלישי, ולהצמד אליהם, ובשנך הליגה נראה, עם כל הכבוד למכבי תל אביב ובאר שבע, חיפה היא עדיין שם, היא תמיד תהיה שם, יש פה שחקני עבר מפוארים שמוכיחים את זה, ושחקני נבחרות לשעבר, וגם אני צופה שבאר שבע ומכבי תל אביב יהיה להם עייפות בחלקים השניים של העונה, ואם חיפה תצליח להצמד אליהם ועבודה טובה של המערכת כמו שאני רואה שעושים, אני בטוח שהם יוכלו גם מה שנקרא, כמו שבאר שבע לקחה בעונה הראשונה את מכבי תל אביב, ככה מכבי חיפה יכולה, וחיפה ברגע שהיא תחזור לזה אף אחד לא יוכל לעצור אותה שוב. אילון שווגר, שיהיה לנו רק בריאות. תודה. חברים, בואו נלך לעוד אחד מהאליפות הגדולה של מכבי חיפה, צבר דניאל. בוא. אנחנו חוצפנים, צבר, אבל אנחנו באים. אלעד, רק ימקם את המצלמה כמו שצריך. יפה, תלך קצת אחורה, אלעד. בסדר? כן? שלום לצבר דניאל, מה שלומך? אהלן, הכל מצוין, הכל טוב. אתה מהעונה הגדולה של מכבי חיפה, למי שלא יודע, עונה 93-94. איזה עונה זאת הייתה, צבר? כן, זה עונה היסטורית, מה שנקרא. באמת, הייתי שותף לא גדול, אבל הייתי שותף באמת להיות עם שחקנים בתקופה. היא באמת שחקנים גדולים שעשו דברים נפלאים בכדורגל. ובאמת, אז היה כדורגל נדיר, נדיר. נדיר, קשה היום לראות כדורגל כזה, למה? כי חסרים כישרונות גדולים. חסרים כישרונות גדולים כמו שהיו בתקופה ההיא, באמת היו כוכבים. עוד לא נולדו פה הכוכבים שבקבוצה היום של הבוגרת, שיכולים להיכנס לנעליים כאלה גדולות, שיכולים להציג תצוגות גדולות. אני מקווה שאולי השנה, אולי יימצא בשחקנים המתאים.
תגיד, אתה מגיע למשחקים, אני לדעתי ראיתי אותך איזה פעם או פעמיים. מעבר לזה, אתה מגיע כל העונה? אני מתחיל את העונה, ובהתאם לתוצאות, ככה אני ממשיך את העונה, ובאמת, אני מת שיצליחו, ולבוא לראות אותם זה כיף גדול, ואם הם מצליחים, אני מבטיח שאני מגיע לכל המשחקים. אתה יודע, אתה שיחקת בהפועל באר שבע, למי שלא יודע. הייתה לך איזה עונה ששיחקת? תראה, קודם כל באר שבע, מהתקופה שאני הייתי שם, היא עברה מהפכה. זה לא אותו באר שבע בכלל. אני מדבר מבחינת המנטליות של האנשים, האוהדים, הסביבה. אני בתקופה שירדתי לבאר שבע, כולם מסביבי אמרו לי, אל תלך לבאר שבע, למה בבאר שבע לא קל להצליח בבאר שבע. זה מקום שהוא גם בלחץ, כמה שזה נראה, מקום מרוחק, וזה יש לו לחץ של תקשורת שם ועיתונות וחבל על הזמן. ממש מקום לחוץ. ומהבחינה הזאת קשה שם להצליח, ויש שם, זה עיר שמאוד אוהבת כדורגל, עיר ממה של כדורגל, ומה שהשתנה שם בשנים האחרונות, באמת, זה שהם הצליחו לקבל שחקנים מבחוץ, והשחקנים מבחוץ הרימו את הקבוצה הזאת למקומות שהיא נמצאת היום. מכבי חיפה, אתה יודע, יכולה לעשות סוג של שדרוג כמו שבאר שבע עשתה, כי לפני שהיא לקחה את האליפות היא כמעט ירדה ליגה. נכון, אבל תשמע, אלונה והצוות שלהם שם, הם השקיעו בשחקנים הנכונים, הם פגעו בזרים בצורה מדהימה, יש שם את טוני וואקמה ואת הוגו, שזה שחקנים מעל הליגה, שבאמת זה נדיר גם להסיק האלה שחקנים. אני זוכר שוואקמה עוד היה אפשרות להביא אותו למכבי והתמאמאו וזה, ותראה, לך תדע מה היה קורה אם וואקמה היה פה במכבי חיפה. זה הרבה מזל באמת לזכות בזרים כאלה איכותיים. ומכבי חיפה מחכים לבינגו הזה שיביאו, הלוואי ויביאו את הזרים האלה. אתה בעצם חושב שברגע שלמכבי חיפה יהיו חמישה זרים טובים, היא תרוץ למעלה? אני חושב שהרבה מאוד תלוי בזרים, כי להביא זרים בינוניים מעל הליגה, וכל השנים שהטובות של מכבי חיפה היו באמת שהיו באמת זרים איכותיים, ואני מקווה שהם יפגעו בזרים. מה האימור שלך לקראת תחילת העונה? אנחנו שבוע לפני פתיחת העונה. איפה מכבי חיפה תהיה בסוף העונה? אני אופטימי, הרבה תלוי בתחילת העונה. משחקים ראשונים פה, אם הקבוצה ילך ויחד עם הקהל והאווירה והניצחונות, אז יכול להיות שהם ימשכו. אני מקווה מאוד, מקווה מאוד. אני אופטימי. האימור שלך? איפה הם מסיימים? אני נראה לי מקום שלישי. מקום שלישי עדיין. ייקח את הזמן להתחבר. כן, כן. אני מאמין שאם השנה הם יהיו בצמרת הגבוהה, ככה ידגדגו, אז זה יכול להיות מקפצה טובה לשנה הבאה. ככה בונים בעצם את הדור הבא של האליפויות. נכון, נכון. מכבי חיפה בשנים האחרונות לא בסביבה, והקטע הזה באמת לחזור לסביבה. אינשאללה, צבר, שמחנו. תודה. תודה. שיהיה המשך ערב טוב, צבר. חבר'ה, אנחנו כאן בבסיס של האירוע, מה שנקרא. אנחנו תכף נסיים את השידור. אני מקווה מאוד שנהניתם. אני ברמה האישית מאוד מאוד נהניתי. למי שלא יודע, אנחנו נמצאים בג'ו בפארק, בר מסעדה של רפי אוסמו הקטן. אירוח באמת יוצא מן הכלל. את הבחור הזה שבפרם אתם מכירים? מכירים את לירן חולצה אפורה? לירן, אנחנו רוצים לראיין אותך, אבל... לא! הנה, זה בלייב, אל תדאג, בוא, בוא אליי, בוא. אל תדאג, אתה בשידור, הכל בסדר. מה שלומך, לירן? בסדר, ערב טוב, אחי. הכל בסדר? להיות במעמד הזה מתרגש להיות תמיד לראות את השחקני העבר הגדולים. חלק מהשחקנים האלה הרמת על הכתפיים החסונות האלה. נכון, חלק הרמתי, חלק, נכון. הלוואי היום כאלה, אחי. אין כאלה ולא יהיה כאלה, אחי. למה אבל? זה הדור של פעם, זה הדור של הלב. היום זה הכל כסף, הכל חרטה היום.
אבל עדיין אנחנו מכבי חיפה, זה לא משנה מה אתה אומר, אנחנו עדיין רוצים שהקבוצה הזאת תצליח. איך? זאת שאלה טובה. אתה משווה את הקבוצה הזאת... אני לא משווה, אני אומר רק שזה תקופות אחרות. אתה רואה פה, אתה משווה להיום, אני שואל אותך, יש? תשמע, גם הדור... כמו רוחממן וכמו סלקטר וכמו אוסמו כאלה, יש היום. תראה, בגלל שהם הביאו את האליפות הראשונה, אז יש להם את מה שנקרא את היתרון על פני הדור של היום. בוא נגיד, עזוב את האליפויות של העבר, מה הם משחקים בשביל הלב, בשביל הקהל, בשביל המועדון? היום זה הכל כסף, אתה מסכים איתי, אחי? תשמע, גם היום יש את ה... יש היום, זה לא מה שהיה פעם, אחי. אתה נהנה ממה שאתה רואה היום במכבי חיפה? לא נהנה בכלל, לא. למה? לא נהנה בכלל. אני גם לא יענה גם עוד 10 שנים כנראה. לא נהנה. אני מדבר עם מה שקרה הקיץ הזה במכבי חיפה, כל המהפכה הזאת שעברה הקבוצה. הביאו שחקנים, הביאו, השקיעו הרבה כסף, ינקלי השקיע הרבה כסף. הרמות של כסף, אבל... בוא ניתן להם צ'אנס. אפשר לתת להם צ'אנס, שמע, אבל לא... עשו מהפכה, תהיה פר, עשו מהפכה במכבי חיפה. מה אתה אומר שיהיה השנה אתה? אני? האימור שלי? 1-3, מכבי חיפה ביג טיים, ואתה יודע מה? לא רואה הפרש יותר מ-10 נקודות מהמקום הראשון. שמע, 1-3, כולם מצפים כל שנה 1-3, אבל לפי דעתי זה 1-5. לירן, מכבי חיפה זה מועדון ענק, עם כל הכבוד להפועל באר שבע, מכבי תל אביב, מכבי חיפה זה מועדון ענק, נקודה. כן, אבל השחקנים לא שמים בכלל, אתה יודע, לא... היום זה הכל כסף, אחי. יש מכבי חיפה, חולצות יפות, הסמל יפה. זה לא מה שהיה פעם, אחי. לירן, בנימה אופטימית זאת, יהיה בסדר, לירן, תהיה אופטימי. אני אופטימי תמיד, אח שלי, קשה לי לראות מכבי חיפה חוזרים לקדמת הבמה. יחזרו, יחזרו. אתה יודע למה? אין ברירה אחרת. לירן, תודה מותק, תודה. חברים, לירן, בוא תן לי שנייה, אני רוצה לסגור שידור. לא, תן לי רגע. חברים, ערב מאוד מרגש היה פה היום. אין ספק בכלל. שחקנים מארבע דורות של מכבי חיפה. מהליגה הארצית, הליגה הלאומית של היום, שחקנים של האליפות הראשונה, שחקנים של האליפות של של איציק שום, שחקנים מהאליפות של אברהם גרנט, שחקנים שהביאו פה המון המון כבוד למכבי חיפה, שחקנים שבנו את מכבי חיפה. ההתרגשות פה באמת יפה, זה יהיה מסורת, ככה הבטיחו לנו במועדון. ואנחנו מכאן, אני אבי צרפתי, אלעד חיימוביץ' שעזר לנו פה, היה חלק בלתי נפרד מההפקה, מהשידור עצמו. אני רוצה להגיד לכם, באמת, אנחנו עומדים לפתוח את העונה ביום רביעי עם ירוקים ברשת. תהיו איתנו בשעה 19:00. כפי שאמרתי, יש עוד תוכניות בדרך של מכבי חיפה עולמות. אנחנו רוצים לעשות לכם את העונה הזאת שמחה, וביחד, ביחד, כולנו, מכבי חיפה, כדי לדחוף אותה לאן שהיא צריכה להיות. שיהיה ערב טוב לכולם. תודה.